טוב, אז אני באמצע משחק עם בן עזרי, ופתאום אומרים לי, סתיו, יצא SBC מטורף, הלירו אפגרייד מובטח. בואו נראה שלא חרטטו אותי, 78 פלוס זה גם מעניין. בואו נראה שלא חרטטו אותי, פוט הירו אפגרייד. בחבילה, הירו אפגרייד פק. שמאל אלקטרום, שמאל פריים אלקטרום ושמאל רר גולד פליירס. 83, 85 ו-86 בשביל אירו אפגרייד. גם בלי יותר מדי כימיה, אני לוקח את זה ממש. יאללה, הנה החבילת אירו אפגרייד הראשונה לשנה הזאת, וזה יהיה מין טעימה לקראת מה שנקבל בראשון ל-12, מי שקנה את הגרסה יקרה לפני ה-11 לשמיני, והנה זה פעם ראשונה. תן לי צרפת. קין, בונה זה טוב, בונה זה טוב, זה איזה 500,000, לא? נכון? כמה קין עולה? וואי, קין לדעתי זה טוב. הנה, יש, קין זה טוב, 350,000, קין זה נחמד מאוד. תעשה משולש רגע, נראה כמה עולה. קין לדעתי זה ממש ממש טוב. לא ממש, הנה, אתם רואים 400,000. עזוב, זה סתם, אבל לידו היה 400. וואלה, צ'אט, זה סבבה לגמרי, כמה? צ'אט, מי שיש לו אקסבוקס, מוזמן לשלוח לי... הקומפניון בכיף. יאללה, מה קורה אורל? יאללה, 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 for the content. יאללה, נו, נו, אל ג'אבר! איי, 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 איזה חוצפה יש להם לתת את אל ג'אבר בשביל הדרישות האלה. יאללה, סטטים פעם ראשונה. סטטים פעם ראשונה בשנה הזאתי. אני מקווה שזה יהיה שווה את זה. התאמנל הכי טוב אי פעם, צ'אט. לא רואים פה את בן עזרי, אבל הוא נמצא שם. טוב, האירו נפתח. האירו נפתח. מה קורה פרקש? תודה רבה על הלייק ה-500. דיאס חייב לי על הפרסום. שמע, לדיאס יש מיליון סאבי באינסטגרם. אני מאמין שהוא יסתדר בלעדיי. אוקיי, לאירו שלנו יש 65 פיזיקל. מה קורה דוד? לאירו שלנו יש 58 דיפנדינג עם 75 שדינג אקיורסי. עכשיו פה המעניין, כמה דריבלינג אתה מביא? 83 דריבלינג, 80 פאסינג, 85 שוטינג, 83 פייס. יאללה, למי אני מקדיש את זה? לאורי, לארון, לעדי, לבבי, לאורבה, לקוסיטל. יאללה. וואו, זה יפה הקונפטי. כאילו למה השחקן שרודף אותנו, השני השחקנים שרדפו אותנו, לא יכולים להיות פלא וג'ינולה? למה? אני לא אשחק, לא. אני מקווה רק לקינו ג'ינולה בתכלס. יאללה, אירו אפגרייד. זה משתמש שכבר הראה כמה הוא שבור, הוא הראה כמה יש בו מזל. יאללה, תמשיך. תן לי ג'ינולה. כן, כן, תעשה פנטומימה, כן, כן. תעשה פנטומימה. ומוס! תודה רבה לכל מי ששכנע אותי לעשות הירו, גם במשתמש הזה. תודה, תודה, תודה. שנייה, אתם רוצים מדינות? רגע, וואו, שאני לא אתה. שאני לא אעשה פה טעויות, צ'אט. אוקיי, לא לעשות search, לעשות advanced filters. לא, פשוט country, נכון? country. הרבה זמן לא עשיתי מדינות. טוב, אז מה קורה, אדיר? איזה מדינות יש פה בכלל? איזה מדינות יש באירו? צ'אט, למה יש מאחורי החולצה של סרג'י רוברטו? כי סרג'י רוברטו הביא לי את החולצה שלו. איך אני אגיב לג'ינולה, אתה תהיה פה בשביל לראות. איזה מדינות יש? אין לי מושג איזה מדינות יש ככה בעל פה.
בוא נראה אם קופץ פה משהו, פה אני לא רואה כלום. טוב, טוב. על ג'אבר, נכון? נכון על ג'אבר? אוקיי, זה לא על ג'אבר. זה לא על ג'אבר. אוקיי, אוקיי, זה לא על ג'אבר, צ'אט. זה לא על ג'אבר. לעבור למקסיקו, אתה אומר? מייקו. יש הרבה מקסיקנים, אין לי אירו ממקסיקו. United States, אתה אומר? בוא נראה. United States of America. בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה United States. אוי, יש לי שחקנים מכל מקום. פולין? יש פולין גם? יו, יו, יו. נזכרתי כמה אני שונא לעשות מדינות. נזכרתי כמה אני שונא לעשות מדינות, צ'אט. נזכרתי איך אני שונא לעשות מדינות. הלחץ של המדינות זה לא יאמן. יו! רוסיה? רוסיה, רגע, רוסיה. אימאלה, זה לא רוסיה. זה לא רוסיה. שוודיה? לא, הנה הוא פה. הנה הוא פה. הנה הוא פה. איך אני שונא לעשות מדינות? למה הקשבתי לכם? יצחק, לא יודע, עומר. יאללה, יש לנו הירוז. לא הורדתי את התרומות, אפשר לתרום. סולשאר. חזק. כאילו לא כזה טוב, אבל מגניב. סולשאר. מה קורה, משה סד? מה איתך, יח? יאללה, אחי, זה, אתה יודע, זה ההזדמנות שלך לקבל מוד. יאללה, זה ההזדמנות שלך לקבל מוד. אחי, אם אתה גורם לי לצורך, אתה מקבל את המוד. ירין מתבאס שהוא קיבל פלא, באמת בסה. אחת. יאללה. תן לי לצרוח, יאלי, תן לי לצרוח, יאלי. קין, אתה צורח? אני לא צורח. זה טוב לך לקבוצה? יש, יו, כי זה טוב, כי זה טוב. הנה, קין מבסוט באתי להגיד, יאלי מבסוט. איזה יאלי, יש 700 יאלי בערוץ, לא, יש... יאלי, וייטי, המלך. תן לי את הפלא פה. קין. ראינו, הוא רצה אותו לקבוצה. הנה, הוא רצה אותו לקבוצה, הנה. יש לנו אותו פה לקבוצה. ומוס. יש לנו אותו פה לקבוצה, let's go. יופי, יופי. אתה מטורף, תראה לי את הקבוצה שלך, למה לא? צ'אט, אני... וואו, מה אתם אומרים? איתם אריה זמין? וואלה, אתה מטורף, אחי, אני שמח ממש בשבילך. ראשפורד הום.